בואו נכין בראוניס פר וקליל. המתכון המלא רשום גם בגוף הפוסט עם כל הכמויות. נחתוך שוקולד מריר ונמיס במיקרו עם קוץ שמן. נערבה ביצים, סוכר לבן, סוכר חום, תמצית וניל, את השוקולד המומס ולבסוף קמח. אפשר לבחור גם קמח ללא גלוטן או קמח שקדים, מה שתבחרו. נוסיף עוד קצת שוקולד שבור לבלילה. נכניס לתנור ל-180 מעלות. בערך בין 20 ל-30 דקות, כל אחת והתנור שלה. אחרי שמוציאים את הבראוניס, ניתן לו מעט להתקרר. נחתוך את הצדדים הפחות יפים ואחר כך אפשר להשקיע בקוביות יותר ישרות. מזמינה אתכם לעקוב אחריי לעוד מתכונים קלים וטעימים.